סרטון המשך, הסרטון הקודם שעשינו שלהתחבר למרכב, להגדיר לו IP, למצוא אותו ברשת וכולי. עכשיו בסרטון הזה, בסרטון הזה נסביר לעומק איך אני יוצר תוכנה מ-0, ואיזה סוגי בלוקים יש לי בתוכנה, מה זה PLC Tags, והתחום התוכנתי, בכלל הסרטון הזה מקיף את התחום התוכנה. איך אני רוצה, אם אני רוצה לייצר תוכנה מ-א' עד ת', שתדע לקרוא נתונים מהבקר ולהוציא נתונים מהבקר. אז אחרי שהגדרתי את הבקר ונתתי לו כתובת IP ואני מחובר אליו, ראיתי שאני מצליח לעלות אונליין לבקר, רוצה להסביר מה זה PLC Tags. נתחיל מזה. PLC Tags אלה תגים, אלה התגים שאני משדר ישירות מהיציאה לבקר ואני קורא את הכניסה מהבקר. מה זה אומר? אני קודם כל אני הולך ל-Device Configuration, לוחץ פעמיים עליו, ואז כמו שראינו נפתח לי פה Properties, בוא נגדיר את זה טיפה, וקודם הגדרנו אותה, שראינו שהגדרנו את האינטרנט, נלך פה, נסגור את זה ונלך לסמן של ה-DIDO. מה זה אומר DIDO? DI זה אומר Digital Input, כלומר יש לי כניסה בוליאנית. DO, DQ, לפי סימן זה DQ, זה יציאה בוליאנית, כלומר אוהב, אני מקבל 0 או 1 ומשדר 0 או 1. ופה הוא מראה לי את מספר הכניסות שיש לי, את ה-Digital Input, ואת מספר היציאות שיש לי, Digital Output. גם מראה לי את ה-Channel Address, באיזה כתובת זה מופיע. כלומר, I00 זה הכניסה הפיזית הראשונה בבקר, I01 זה הכניסה הפיזית השנייה, וככה כנ"ל גם ליציאות. Q00 זה יציאה ראשונה, וכך הלאה גם. אם אני רוצה לראות את כל ה-IO Addresses, אפשר לראות מפה, וגם להגדיר אותם. כלומר, אני יכול להגדיר את הטווח של ה-input addresses, אם אני רוצה שזה יהיה מ-1. הנה, הוא אומר לי פה, יש פה תגים. גם אם יש לי תגים עכשיו בבקר, הוא משנה להם את היציאות. אותו דבר גם פה. אני יכול... עכשיו אני רוצה ליצור תגים שידברו עם היציאה והכניסה של הבקר, אוקיי? כנ"ל יש לנו פה אנלוג אינפוט. אוקיי, לפני שאנחנו יוצאים את הטאג, נסיים את הסבב של החומרה שיש בבקר. אנלוג אינפוט זה אומר שיש לי פה כניסות אנלוגיות. כניסה אנלוגית זה או אינטג'ר או ריל, זה משהו מספרי שיכול להיות מעל אחד, בשונה מהבוליאן. כנ"ל אנלוג אינפוט, אנחנו יכולים לראות מה האדרס שלו, בגלל שזה כבר לא בוליאני, אז יש לנו פה גם IW64, שזה אומר וורד. וורד זה מילה, מי שלמד מבוא למדעי המחשב,
או מיכל למד תכנות ברמה מסוימת, יודע מה זה וורד, יודע מה זה ביט, מה תחום הכירות שהוא תופס. ופה גם אני יכול להגדיר לו פה את ה-start addresses, והוא בעצמו מגדיר כבר את הגודל שהוא צריך. אפשר לראות פה שהוא תופס, שכל channel תופס שתי מקומות, שתי רגיסטרים, אתה לא יכול. זה באנלוג. בדיוק, זה באנלוג. בדיגיטל זה ביט אחד, בוליאני, ביט אחד. עכשיו אני רוצה עכשיו להגדיר את התגים האלה. כלומר, יש לי את הדיגיטל אינפוטים, דיגיטל אאוטפוטים. אני רוצה להגדיר אותם כבר לפני שאני מתחיל את העבודה לבקר, את התוכנה. ואז אתה זוכר שראינו את הכתובות, שהגדרנו אותן לאחד. כן. אז פה כל ה-input, כל ה-i, מה זה אומר? הכניסה הדיגיטלית. ה-q. דיגיטל input וה-digital output. כן, וה-iw. של הבקר, וה-iw זה ה-input analog. אז בואו נגדיר פה טסט. ואפשר גם ככה, אפשר לגרור. והוא כבר בעצמו יוצר לי כמו באקסל, יוצר לי את הטסט QO. כבר עכשיו יצרתי את תגי כניסה ויציאה לבקר מבחינת הדיגיטלי. בואו ניצור פה גם טסט AI. אחרי שיצרתי את התגים האלה אני יכול לראות אותם כשאני הולך ל-show all tags, שהם יתעדכנו לי כבר פה כל מה שיצרתי. אז כבר יש לי תגים שאם אני, התגים האלה, אם אני לדוגמה אני בטסט QO פה, אם אני מרים אותו, אני אעשה איזושהי מניפולציה עליו, אז כבר בנקודה, בבקר עצמו, אם אני אבוא אליו עם מודד מתח, אז כבר בנקודה עצמה, כאשר אני מרים אותו, יהיה לו מתח של 24 וולט. אבל אתה אמרת שאנחנו נשנה את התגים וישתנה גם בתוכנה עצמה, ופה יש לי DO red, DO yellow, DO green, שיש לו את כולם פה מתייחסים לאוטפוט של הבקר, זה לפני ששינית. ויש לי, האדרס הוא בין 0 ל-1. אוקיי, זה כאילו זה לא שינה את זה, זה או שצריך להתקן את זה או שצריך למחוק. לא, אז פה בדיור הזה, אני, כשהיה שם את החלון הזה, אז תראה, אז הוא שאל אותי אם אתה רוצה לשנות את התגים שכבר קיימים, או שאתה רוצה, אל תיגע בהם, תיצור תגים חדשים. הבנתי. אז אני בנקודה הספציפית הזאת אמרתי לו, אל תיגע בהם. תיצור תגים חדשים. בדיוק. אוקיי, אז פה אלה התגים. ה-PLC tags, אלה תגים שרק מדברים עם הכניסה היציאה של הבקר פיזית. אם יש לי 10 כניסות, אז יהיה לי פה 10 כניסות של תגים. אם יש לי 10 יציאות, גם יהיה לי פה 10 תגים של יציאה. עכשיו, איך שאני פותח פרויקט חדש, כבר נוצר לי מייל. אוקיי? בואו בכלל נסביר מה סוגי הבלוקים שיש בתי הפורטל, מה הם עושים, מה הם אומרים. אוקיי, אורגניזיישן בלוק זה איפה שהלוגיקה עצמה תרוץ. כלומר, זה המסך ריצה שלי. לא נכון, זה התוכנית ריצה שלי.
אם אני רוצה שיהיה לי כמה תוכניות ריצה במקביל, אז אני אצור כמה אורגניזיישן בלוקים. אם אני רוצה שיהיה לי פה שתיים ירוצו, אז אני אצור שתי מיינים, או... data type, שבה אנחנו מגדירים את סוג המשתנה, אפשר לראות, לפתוח פה,
ולראות את כל המשתנים שיש לנו, סוגי משתנים. יש לנו פה string, struct, time, unsigned וכדומה, real, timerים, counterים, זה משהו, זה משתנים מובנים כבר של Siemens, שנותן לנו, אם אנחנו נרצה לעשות timer, אז נגדיר את הטיימר פה. Default value, זה ה-default value, כמו שזה נשמע, שאם נגיד עכשיו יש לנו איזשהו דפוס, אז כשהוא בא בקר, הוא מישהו מפעיל אותו חשמל, אז הוא חוזר ל-default value, retain או non-retain, חשוב מאוד לדעת את זה, זה אומר שהאם אנחנו רוצים שהמשתנה הזה יישמר ב-DB, כלומר, אחרי דפוס, האם אנחנו רוצים ש... נגיד, עכשיו היה לי פה, ב-I זה היה לי פה עכשיו 4 עיניים, וה-default value שלי זה 0, אז אם אני עושה אותו ב-retain, אז גם אם עכשיו בקרה נפל, כשהוא יעלה, הוא יהיה ב-4 עיניים. אם אני עושה לו פה non-retain, אז כשהוא יעלה, הוא יהיה על 0, יחזור ל-0. אוקיי? בדרך כלל אנחנו נרצה לעשות את זה בתור retain. גם אם נעלה בסוף דוגמה לבלוקים מוכנים שיש לנו, כולם 99.9% ב-retain. אוקיי, אני אראה אותם עכשיו ב-retain. אוקיי, הקוד בפנים. יש לנו כבר בלוקים שאנחנו כבר בנים אותם הרבה זמן, ועוד פעם אותו דבר, 90% ו-95% מהמקרים אין צורך לגעת בקוד בפנים בבלוקים, זה כבר קוד שהוא עובד, נבדק במאות פרויקטים, אז אנחנו רק נעשה אינסטנס לאובייקטים האלה, אוקיי, לקלאס. אחרי שיצרתי את הקלאס של הפרסן, אני ארצה לייצר, בואו נמשיך עם הסקירה שלנו, של הבלוקים, אוקיי, okay. אז אוקיי, okay, זה, האדום הזה, מה הוא אומר, איזה? פרוגרם בלוקס, מה, זה איזה סוג? הוא ב... OB, Organization Block, מה הוא עושה? אחראי להרצת התוכנית. נכון, פה רצה התוכנית. כן. הכחול, ה-function blocks, זה קלאס שאנחנו מייצרים. functions. פונקציה ש... שאם אנחנו נרצה לעשות חישובים כלשהם, ואנחנו לא נרצה... עכשיו יש לנו דוגמה, יש לנו 100 אנשים שצריכים לחשב את המשכורת שלהם, okay? והפונקציה עצמה היא אותה פונקציה לכולם, אז אנחנו לא נרצה לייצר 100 פעמים את הפונקציה הזאת עליהם, אז לא, נייצר פונקציה אחת ונקרא לה, אוקיי? פונקציה טסט. לא, זה הפונקציה אנחנו לא יכולים לקשר לפרסן. פונקציה זה פונקציה, פונקציה היא stand alone, לבד, אנחנו יכולים לקרוא לה מתוך ה-function block שלנו, מתוך ה-organization block, ששם הפונקציה רצה. יש לה אותו דבר, יש לה input, output, in out, temp ו-constant, ובסוף מה היא מחזירה? בדרך כלל זה מזרע בוי תמיד, אבל באוטפוט, בואו נעשה דוגמה לחברת פונקציה, אפשר לקרוא לה בכמה מצבים, או שפשוט אני גורר אותה, בתוך הקוד שלנו, בתוך המיין, בואו נעביר לו פה כבר משתנים, שיהיה כבר משהו יותר מעניין.
עשיתי שינוי בפונקציה, הוא צועק עליי, הוא אומר לי, תשמע, יש לך פה, בעיה. הוא אומר שכבר זה השתנה, אתה קורא לה, אבל בינתיים שכבר השתנתה לנו. במקרים כאלה, אפשר לעשות ישר בשימני קומפייל, build on blocks. כבר אפשר לראות שהוא שינה לזה בריל טיים, פונקציה, כי הוספנו שתי משתנים, יש פה משתנה כניסה, משתנה יציאה. קופסה שחורה, בדיוק. אוקיי, בוא נמשיך. Add new block, כמובן אני יוצר עוד מוק חדש. אוקיי, ה-DB זה כל הנתונים שיש לנו בתוכנה נשמרים ב-DBs. אוקיי, יש לנו איזה סוגי DB יש לנו? יש לנו Global DB ויש לנו לעשות אינסטנס לקלאס שיצרנו, הפונקשן בלוק. בואו נראה, מה ההבדל בין גלובל דיבי לפרסן, אינסטנס לקלאס או לפונקשן בלוק שיצרנו? ההבדל הוא זה שבגלובל דיבי, בואו ניצור אותו, נעשה לו טסט גלובל. שבגלובל דיבי יש לי פה משתנים סטטיים שאני אוכל לגשת מהתוכנה, למשתנים האלה, וכל משתנה שרץ בתוכנה יהיה לנו ב-Global DBs. כמובן, אם יש לנו, עדיף ליצור אותם כמה שיותר קטנים, שיהיו ממוקדים, וגם לא צריך ליצור יותר מדי, כי רוב הדברים אנחנו נעשה אינסטנסים של function blocking, שיהיה כמה שיותר גנרי ופשוט לעבודה. זה הטסט גלובל. דבר אחרון, בואו נראה את הפרסן. אפשר לראות כבר ב-DB פרסן כבר יש לי כבר משתנים שיצרתי בפונקשן בלוק, המשתנים האלה עיניים, רגליים, hands, head, ופה אני יכול גם להגדיר לו בכל אינסטנס משתנים שונים. כלומר, בכל אינסטנס משתנים שונים, כי יש לנו, יכול להיות, יש לנו בן אדם אחד עם עין אחת, או בן אדם אחר שיש לו רגל אחת, וכך הלאה. איך אני מתחיל את המשתנים, את הפונקשן בלוקים האלה? כי נראה לי כבר... איך אני מתחיל את המשתנים האלה? זה הדבר האחרון שנשאר לנו פה לעשות. בואו נלך למד 2. עכשיו כרגע יש לנו פונקשן בלוק של פרסן, שזה הקלאס. יש לנו את הנתונים, את האובייקט מסוג DB פרסן. מה אנחנו צריכים עכשיו, דבר אחרון, בשביל שהוא ירוץ לנו בתוכנה? צריכים לעשות... להריץ אותו. בדיוק, להריץ אותו. אפשר... או שאפשר פשוט לגור, או שיש לנו פה empty box, מעין קופסה שחורה, ואז אנחנו מגדירים מאיזה סוג. או אם אני רושם. כבר משתים לי לבד פרסן. פה אבל הוא ייתן לך פרסן גנרי, לא פרסן שקיים. בדיוק, אז פה אומר לי, תשמע, יש לך זה פונקשן בלוק, תן לי איפה האובייקט שלו. אז אני אגיד לו לא, עושה לו קנסל, ואני ארשום לו פה DB. כבר הוא עכשיו, אם אני אותו דבר, אותו סיפור כמו עם הפונקשן.
כמו הפונקציה, אם אני עכשיו בפונקשן לוק מגדיר לו פה input test in out. עוד פעם עכשיו הוא צועק עליי כי הוא אומר שים לב, השתנה, הפונקשן לוק השתנה. טסטין, טסט אאוט. אבל היה הרבה מאוד משתנים סטטיים ש... נכון, אבל מה... אבל משתנה כניסה ויציאה, יש רק אחד. מה שקורה בפנים, לא מעניין אותם. זה פונק, זה קופסה שחורה, שכבר כתובה. אפשר, רק לסיום הסרטון, אני אראה דוגמה לקופסאות שחורות שכבר כתובות, ו... כמו שאמרתי, יש לנו פה דוגמה לבלוק, כמו שנבנה. Equipment list.